כלי נשק הסברתי או צדק היסטורי? יוזמה שמקדם משרד החוץ הישראלי דורשת הכרה ביהודים יוצאי ארצות ערב כפליטים. האם מדובר ברצון כן לעשיית צדק עם היהודים הערבים ולתביעת רכושם, או שמדובר בעוד שימוש ציני בעולים מארצות ערב למטרה מדינית? כל הקולות בכתבה שהכין הלל אלוש. משרד החוץ מקדם לאחרונה יוזמה חדשה, שלפיה יש להכיר ביהודים יוצאי ארצות ערב כפליטים לכל דבר, ואף לדרוש פיצויים ממדינת מוצאם בגין רכושם שאושר מאחור. היוזמה היא פשוטה מאוד. להזכיר לכולנו שבמסגרת הסכסוך הישראלי-ערבי קיימים מעל 850 אלף פליטים יהודים ממדינות ערב. והסיפור שלהם צריך להיות מסופר, גם כדי לתת להם הכרה וגם כדי לדאוג לזכויות שלהם ולצדק. במהרה, היוזמה נהפכה לפרויקט לאומי ממעלה ראשונה, וזכתה להקצאת משאבים נדיבה. בניצוחו של משרד החוץ, החלה גביית עדויות מיוצאי ארצות ערב. שמי לבנה זמיר, נולדתי בקהיר בשנת 1938, הקולות להכרה ביהודים הערבים כפליטים נשמעו כבר בשנות ה-50. קריאות אלה הושתקו במהרה מחשש להצגתם כנרדפים שאינם בהכרח ציונים ובטח לא חלוצים שעלו ארצה. בעבר ממשלות ישראל נורא נמנעו מלדבר על העניין הזה של הפליטים היהודים כי הם פחדו שזה יעלה את הנכבה. מה שקורה פה זה שממשלת ישראל מכינה לעצמה אליבי לנכבה. היוזמה מצטרפת לחוק שאושר לאחרונה, המחייבת העלאת סוגיית הפליטים היהודים במסגרת כל מסע ומתן עתידי. ולהמלצת המועצה לביטחון לאומי, שלפיה יש ליצור זיקה בין הפליטות היהודית לזו הפלסטינית. הניסיון להפוך אותם למקשה אחת, היא בעצם בגדר עוד איזשהו ניסיון להסחת דעת מסוגיית הפליטות הפלסטינית ומהאחריות של מדינת ישראל. אני בז לכל הצביעות הפוליטית שעושים בשימוש, ובפרט ביהודים שיצאו ממדינות ערב. אנחנו לא פליטים, לא פליטים שרדפו אותנו ויצאנו עם סכים על הגב שלנו. אנחנו השארנו שם את הדברים שלנו כעסקת חבילה, שיצאנו ולקחנו את המזוודות ויצאנו חוצה. אז להפוך אותנו לפליטים, אנחנו פה במדינה הזו, אני מרגיש את עצמי פליט. לצד ההתנגדות העולה בקרב הציבור הישראלי למהלך, הנושא מציד שוב את בעיית הפליטים הפלסטינים, ומחדש את השיח על הנכבה גם בקרב אלו שנמנעו מלעסוק בו בעבר. נעשה עוול לשני הצדדים. היו טרגדיות בשני הצדדים. ולכן צריך לשבת, כן, בצורה מכובדת, לפתור את כל הבעיות, מבלי להתעלם מן העבר, קשה ככל שהוא יהיה, אם אנחנו רוצים לבסס את השלום על אמת ועל באמת יסודות אמינים, צדק, זכויות, אבל לשני הצדדים. אם אנחנו יוצרים את המשוואה הזאת של הכרה ביהודים הערבים כפליטים, ויוצרים את המשוואה עם הפליטים הפלסטינים, יש פה הכרה דה פקטו באחריות ישראל לנכבה. ואני אומר, לנכבה לא במובן של אחריות למלחמה רק, אלא במובן של מניעת השיבה, והגדרתם כפליטים מתמשכים, ויש פה רצון לסטלמנט כאילו על ידי קיזוז, ולכן לסטלמנט על ידי קיזוז חייבת הכרה בשתי הקטגוריות. במסגרת היוזמה שמקדם משרד החוץ, מדינת ישראל תהיה הדורש הבלעדי לזכויות הפליטים היהודים. דרישות שיובאו לדיון מול קרן בינלאומית ולא מול מדינת המוצא שלהם. אתה צודק, זה לא יהיה אולי נגד ממשלת מרוקו, אבל זה יהיה מול הקרן הבינלאומית שתוקם. זה הרעיון פה. גם לפליטים הערבים וגם לפליטים היהודים. אם כל יהודי ערבי יגיש באופן פרטי או באמצעות תביעות ייצוגיות, למדינה כבר לא יהיה את זה כארסנל בשביל הפלסטינים. זאת אומרת, הם גם מצהירים שהם בעד היהודים ערבים להגדיר אותם כפליטים, ומצד שני בפרקטיקה לא נותנים להם להיות מוגדרים כפליטים, כי זה יקלקל להם את הטענה. אני רוצה להגיד פה לאיילון וגם למדינת ישראל וגם לכנסת ישראל. אתם עושים מעשה נפשע כאשר אתם מערבים את הרכוש של יהודי מדינות ערב עם הרכוש של הפלסטינים. כפי שאתם לא ערבבתם את הרכוש של ניצולי השואה במדינותיהם
איפה שהם נטבחו. למה הרכוש המזרחי צריך ללכת למדינת ישראל שיתקזז עם הפלסטינים? אם כבר אתם רוצים לעשות צדק היסטורי, תנו לנו לנהל את העניינים שלנו מול המדינות האחרות, ושיתנו לנו את הרכוש שלנו. אתם לא צד בעניין, אתם גזלתם את אדמת הפלסטינים, אתם גזלתם את הפלסטינים, אתם גזלתם את רכושם, תפצו אותם. בישראל קיים חוק נכסי נפקדים. באמצעותו הפקיעה המדינה את רכושם של הפליטים הפלסטינים מ-48. האם ביכולתו של משרד החוץ הישראלי לתבוע ממדינות ערב פיצוי על הפקעת הרכוש של הפליטים היהודים? ימים יגידו.